קוראים לי דימה, אני גר בחיפה. לפני כ3 שנים אני עבדתי ברשת אופנה, ניהלתי 2 חנויות באזור השרון, באזור של הרצליה. עבודה שאני מאוד אהבתי, מאוד התחברתי, מאוד אהבתי את הצוות שעבדתי. עד לרגע מסוים שפשוט קטע את הכל, שלא הצלחתי להמשיך לעבוד הלאה. אחד המנהלות החדשות של הרשת קיבלה החלטה, היא התקשרה אליי וביקשה ממני לפטר את העובדים הערבים שעובדים איתי. זה התחיל משתי בחורים, אחד מהם היה אחראי משמרת, השני היה הסגן שלי באחד החנויות. אני סירבתי לפטרם, אמרתי שזה עובדים מאוד טובים, נותנים את הנשימה שלהם ושאני לא מוכן להיפרד מהם. אבל זה לא עזר. אחר כך פנה קצין הביטחון של הרשת ופשוט שלח אותו הביתה בחשד לגניבה. אני ביקשתי הוכחות, ביקשתי להבין מה קרה, שום הוכחות לא הגיעו. כמובן שאני לא מאמין שהחברים האלה יכלו לגנוב משהו. הם פשוט הושלחו הביתה ללא פיצויים, ללא כלום. לאחר מכן זה לא הפסיק. המנהלת הזאת המשיכה להתקשר אליי, לבקש ממני לפטר גם את הבנות הערביות שעבדו בחנות השנייה, ובכלל לא לקבל יותר ערבים לעבודה. הצלצולים לא הפסיקו, אני קיבלתי גם פידבקים ממנהלים אחרים ברשת שהם נדרשו להיפרד מהעובדים הערבים. לא יכולתי להמשיך עם זה הלאה, אני הייתי צריך לעשות הקלטה. החלטתי להקליט את המנהלת עם הדרישות שלה לפטר עובדים ערבים ולא לקבל יותר עובדים ערבים. הייתה גם הקלטה נוספת של מנהלת נוספת ברשת שהעידה בעצם שהעובדים הערבים התבקשו, כאילו שגם היא התבקשה לפטר עובדים ערבים והיא ערבייה בעצמה. סיפור מאוד קשה. עם ההקלטות האלה כמובן עלינו בתקשורת, זה הופיע בערוץ 2, אחר כך בכל התקשורת הערבית. התחילו קבוצות חרם על הרשת, כמובן שאני וכל הצוות שלי עזבנו את המקום עבודה, אנחנו לא יכולנו להמשיך יותר במקום הזה, זה פשוט... אחר כך הזמינו אותי למשרד התמ"ת, ביקשו להעיד, לספר את הסיפור שקרה שם. בנוסף לזה, העובדים שפוטרו שכרו עורך דין, והעורך דין שייצג אותם בבית משפט, הזמינו אותי כעד במשפט, הלכתי להעיד. בסוף העובדים ניצחו את המשפט ואמורים לקבל פיצויים מהחברה. החברה גם שמעתי שלאחר החשיפה של הסיפור הזה סגרה מספר חנויות. וזה מה שקרה, אני החלטתי להתחיל דרך חדשה בענף אחר לגמרי. אני מקווה מאוד לא להתקל יותר בתופעות האלה, כמו שהיו באפליות מהסוג הזה שקרו במקום העבודה הקודם. היום כשאני חושב על הסיפור הזה, אני טיפה עצוב, כי כל פעם שדבר הזה קורה, גזענות במקומות העבודה, וכשפוגעים באנשים רק בגלל מה שהם ומאיפה הם באו, זה גורם לי להיות טיפה עצוב, אבל יש משהו שמעודד ומשמח בסיפור הזה, שהצדק בסוף כן יתקיים, בסוף כן העובדים יקבלו פיצויים. בנוסף אני רוצה לפנות לכל המנהלים שאחראים על צוות עובדים עם בקשה להתנהג שווה ולשפוט כל עובד לפי עבודתו ולא לפי מוצא שלו, ולא גזע ולא מין ולא שום דבר אחר פרט לאיכות שבה הוא מבצע את עבודתו. אנחנו כולנו אנשים, אנחנו עובדים ביחד ומבקש מכם לא להפלות אף עובד.